שלום, שמי דניאל קסוטו, אני פלסטיקאי, אני עובד במילאנו באיטליה ואני מלמד מתמחים בבית החולים האוניברסיטאי במודנה. אני ראיתי אותך עושה תהליך של מילוי, אבל במקומות לא שגרתיים, ואני מבינה שגם זה בעיקר בגלל שהחומר הוא לא שגרתי. כן, בזכות הטכנולוגיה החדשה הזאת, יש כיום ברשותנו חומצה היאלורונית שהיא ללא תוספים כימיים. תהליך הרישות נעשה על ידי משחק עם חום וקור, ולא על ידי חומר ידוע לנוגעים בדבר, שהוא נקרא BDDE, שאומנם הוא נמצא בחומצות היאלורוניות הרגילות בכמויות מזעריות, בשאריות מזעריות, אבל הוא חומר מאוד טוקסי. לכן יש לנו פה קפיצה רצינית קדימה מבחינת בטיחות. מבחינת האיכות של החומר, מה שזה עושה זה שהג'ל הזה, שהוא עדיין טהור לחלוטין של חומצה היאלורונית, הוא יודע לעבור דיפוזיה בעצמו בתוך מדורי השומן של הגוף ושל הפנים. לכן אפילו הזרקה לא ממש אחידה, תוך 24 שעות תהפוך לתוצאה אחידה לחלוטין. זאת אומרת שידיים מיומנות או ידיים פחות מיומנות עם החומר הזה מאפשרות תוצאה מושלמת? אני חושב שהשלמות עדיין לא בידינו, אבל בהחלט ההזרקה, מבחינת ההזרקה החומר הרבה יותר סלחני, זה החומר הסלחני ביותר שראינו עד כה. תכונה נוספת שנובעת מהיותו קצת שונה, אני מעז להגיד יותר מתקדם משאר החומרים בשוק, הוא שבסך הכל יש לנו כבר הרבה עדויות מדעיות שהחומר הזה משפר את איכות הרקמות הרכות. זאת אומרת, האם הוא מעודד את החומרים הפנימיים של הגוף לפעול יותר? בדיוק, ואנחנו מכירים את התופעה הזאת מהזרקות שומן, שמעבר להישארות הנפח, כן או לא, זו שאלה, אנחנו תמיד רואים בצורה עקבית שיפור באיכות הרקמות של האדם, ולמעשה זה הופך את המגמה הטבעית שלנו להידרדר מבחינת איכות הרקמות. זאת אומרת שאם מתחילים בגיל הנכון, בגיל צעיר יחסית, להזריק את החומר הזה, מונעים קמטים עתידיים? לא רק זה, אפשר גם לראות שכעבור שנים של טיפול, גם כל מיני דפקטים, קמטים ואיכות האור פשוט מתבטלים לגמרי. ראיתי שהזרקת לאזור הצוואר, שזה לא כל כך שגרתי, כמעט ואין מענה לצוואר. זאת אומרת, הפנים כבר יש להם הרבה מענה, לצוואר פחות, נכון? זה נכון, עד שהחומר הזה לא הגיע לשוק, למעשה היינו חסרי אונים לגמרי. הצוואר מאבד נפח בדיוק כמו הפנים. הבעיה היא שעד היום, בגלל עובי האור המאוד דק, ובגלל זה שאין שם הרבה שומן בצוואר רגיל, לא ידענו בדיוק איך להחביא במרכאות כפולות את החומר, כי החומצות היאלורוניות הרגילות לא כל כך מתפזרות בתוך הרקמות הרכות. ואז פה יש לנו, כמו שאמרתי קודם, חומר הרבה יותר סלחני, ואפילו הזרקה מאוד לא מסודרת, שמשאירה כל מיני גבשושיות באותו הרגע. למחרת בבוקר התוצאה משום מה אחידה לחלוטין, עדיין חוקרים למה זה קורה, אבל זה קורה אצל כל הפציינטיות באופן עקבי. אז זו בעצם הבשורה המדהימה, כי עד היום, אם אישה הגיעה למצב מאוד מאוד טוב בפנים, עדיין הצוואר העיד על גילה. עכשיו בעצם אפשר לאחד את התוצאה. נכון, עד עכשיו כל מה שיכולנו לעשות בצוואר, זה היה פשוט להפריד את האור ולמתוח, לעשות כל מיני קיפולים ניתוחיים בשרירים המדלדלים, או לנסות לעשות שרינקינג של הכל, לקבץ את הכל על ידי חום.
אבל לא היה שום דבר שממש שחזר את השכבות. חוץ מאזור הפנים, החומצה הזאת טובה לעוד אזורים? כמו שאמרתי, הצוואר הוא הלהיט הגדול, כי עד עכשיו אין לנו חומר אחר שאנחנו יכולים להזריק שם כדי לשפר את איכות הרקמות וכדי לתת נפח. עכשיו, יש בדרך, יש גם מוצר שיהיה יותר מתאים לגוף. כרגע מנסים את החומר הזה לגוף, אבל עדיין הכמויות הן קטנות מדי. יש לנו פה בונוס מבחינה בטיחותית. המחקרים האחרונים מעידים על זה שהגורם שהכי חושף את חומרי המילוי לסיבוכים דלקתיים הוא חוסר אינטגרציה בתוך הרקמות. כלומר, ככל שחומצה היאלורונית מסוימת מתנהגת יותר כגוף זר והיא פחות עוברת אינטגרציה, אז היא יותר חשופה לזיהומים בעתיד. כנראה שכל התופעות הדלקתיות של הזיהומים למיניהם, של המילואים למיניהם, נובעות מזיהום או קשורות באיזשהו זיהום. מכיוון שפה החומר הזה עובר דיפוזיה כל כך טובה לתוך הרקמות, אז הוא יכול להיות מוגן על ידי הרקמות עצמן בפני זיהומים, מה שלא קורה כשיש שקית או ג'ולה אחת של חומצה היאלורונית בתוך הלחי. ומה אורח החיים של החומר בגוף? אז זו שאלה טובה, אבל בעצם השאלה הזאת עדיין קשורה לתפיסה הישנה של גוף זר שאנחנו מזריקים ובאיזשהו רגע הוא ייעלם. מה שאני עונה לפציינטיות שלי זה שכבר למחרת החומר לא יהיה מורגש מבחינת מישוש, אבל השיפור יהיה לתמיד, כי איכות הרקמות תשתפר לתמיד אפילו אחרי טיפול אחד. בדיוק כמו שחזית של בניין, אפילו אם משפצים אותה רק פעם אחת ב-50 שנה, היא תמיד תראה יותר טוב מאשר בניין שאף פעם לא טיפלו בו. אני מבינה, אבל עדיין מתישהו יהיה צורך לחזור לטיפול? כמובן, כי לצערי התוצאה לא מחזיקה מעמד, אפילו יום אחד. כי לצערך אנחנו על כדור הארץ ויש גרביטציה, אתה אומר? לא, יש הזדקנות שאי אפשר לעצור אותה, אבל אפשר בהחלט לעשות החזקה. עכשיו, זה תלוי בסגנון החיים. אישה שלא מעשנת, שעושה פעילות גופנית, שאוכלת טוב, אלה דברים שהם common sense, כמובן שתצטרך פחות טיפולים. כעיקרון אני רואה שהממוצע אצל הפציינטיות שלי היא שני טיפולים בהתחלה די קרובים, ואחרי זה פעם בשנה זה די ויותר. מדהים, נשמע כמו החומר הבא, הפרנטיר של החומרים של החומצות. תודה רבה לך, פרופסור דניאל קסוטו. תודה.